מצלמה מקליטה. וואקף! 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 וואקף נאב עליו! נאב עליו! נאב! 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 נאב עליו! אני במרדף רגל אחרי החשוד בתוך המגרש כדורגל. להתקדם אליי! נטרלתי אותו! מיקום, איזה מגרש? מול המטה ארצי! כרגע מוטרל! שלום, כמה לפתוח! כן, חיובי! יריתי בו כדור אחד. פצוע או מנוסה לגמרי? פצוע! כבר בשליטה עליו הם מתבטא יסם.